חדשות האחרונות שראינו, ממש היום שומעים את זה, העברת השגרירות לירושלים בעדיפות עליונה של טראמפ, כמובן שזה מעורר התפעלות, גם עם לשון פלא והתפעלות, בגלל שכל כך הרבה בעיות לארצות הברית, והנה טראמפ מעדיף להעביר את השגרירות מתל אביב לירושלים, רואה כאן בירושלים, מה שיותר חשוב מתל אביב, מה יש בה. וכן, גימטיה מעניינת, דרך אגב, מקום קדוש, 596, וירושלים גם 596, אפשר לראות. כמובן שירושלים, כפי שנראה עכשיו בזוהר, בהמשך הדברים, היא לב העולם. כמו שישראל לב העולם, זה זוהר ופנחס, נוכל להיות פה תרגום את זה, והמקור פה בארמית, כיוון, ישראל עבד לא נקוד שבריחו, ליבד יכול אלמה, אפשר לראות את זה בזוהר, פנחס, רשקף א', בכל התרגום הוא שישראל עשה אותה המקוש בו הוא לב של כל העולם, כך עם ישראל בין שאר האומות, כמו לב בין האיברים, וכמו שברי הגוף לא יוכלו להתקיים בעולם אפילו רגע אחד בלי הלב, כך כל העמים אינם יכולים להתקיים בעולם, ולא ישראל, וגם ירושלים היא כך בין שאר הארצות, כמו לב בין האיברים, ועל כן היא באמצעו של כל העולם, כי לב שהוא באמצע האיברים לכל דבר בעולם, יש לו את מכוח ירושלים, כמו ישראל כמובן, שהיא גם ליבם של שאר אומות העולם, כך ירושלים היא ליבו של העולם. כל הדברים מעניינים, חדשות מעניינות, וכנראה שטראמפ, דונלד טראמפ, כפי שראינו גם, יש בו כנראה משהו די עמוק, והוא מכיר בחשיבות ירושלים ורואה בעצם זה שהשגרירות של ארצות הברית תהיה בירושלים משמעות חשובה. אם כן, טבלה מעניינת. אם כן, בטבלה אנחנו רואים, מאוד מעניין, רואים פה פעם אחת בתורה, מופיע ירושלם, ככה בתנ"ך, גם בזוהר מביא ירושלם, היוד תיבסף לעתיד לבוא עם גילוי השכינה, המשיח. בתנ"ך מופיע כמעט תמיד ירושלם, ירושלם כמו ג'רוזלם, הלב, הלב, אני גם מעניין פה שהמוח, כתוב עושים גם שזה המוח, שזה ישראל, ומעניין לי שהפסוק אומר לארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש. כל מה שהמעניין ביותר, כפי שאמרנו, שממש בפירוש מה שאומר הזוהר, ישראל, ירושלים, היא הלב של העולם, מופיע פה הלב העולם. לא יומן, בדיוק מופיע מקום קדוש, כמו שראינו הגימטיה, מקום קדוש. ירושלים, זה למרות על מקום קדוש, לצערנו, ישראל עדיין לא מכירים בזה, חילולי שבת, פגיעה בצניעות, בטהרה, רפורמים. כן, פגיעה הרכה במקום קדוש, שזה היסוד של ירושלים, ירושלים, מקום קדוש. מעניין מופיע פה גם הר ציון, מעניין הר ציון, מעניין גם מופיע, וגם בדילוג די קטן, השנה שירושלים תשכ"ו, לפי הזוהר, מזה ערב שש ימים, זה הזמן שירושלים תחזור לישראל, שהיא חזרה לישראל. כן, טבלה מעניינת ואקטואלית, ונקווה שישראל יכירו בזה, מה החשיבות של ישראל בעולם, אבל כל זה בגלל שיהיה מקום קדוש, שיש קדושה, יש קיום התורה והמצוות, אז ירושלים, ירושלים. ונקווה שחוץ משטעם שהכיר בזה, גם ישראל יכירו בזה והתנהגו בירושלים בקדושה, בצניות וטהרה, ואז נזכה לגאולה השלמה ברב ימינו. מעניין כן יש איזה מסר לשנה הזאת, תפשין, מופיע פה תפשין עין זין, השנה הזאת, כנראה שיש פה מסר חשוב לשנה הזאת, שהיא ראויה לגאולה, אבל הכל כמובן, אם ישראל ישמור על התורה והמצוות.